שלום וברוכים הבאים למרכז לרפואה אינטגרטיבית מאחדת של דוקטור נדר בוטו. שמי טלי סיני לבנה, מדענית, חוקרת סרטן וגם מטפלת מוסמכת בגישה האינטגרטיבית. נמצאת איתי היום אישה מעוררת השראה מיוחדת במינה. שמה לימור דגן. שלום לימור. שלום טלי. גם לימור מטפלת מוסמכת בגישה שלנו. וללימור יש סיפור חיים מרתק, כמו שאמרתי, ולכן הזמנתי אותה לכאן היום כדי לראיין אותה וכדי להפיץ את הסיפור המעורר השראה שלכם, שלה, ולחזק אתכם. אז ברוכה הבאה, לימור. תודה שהזמנת אותי. אני ממש שמחה שהגעת כאן היום, אני מחכה לזה כבר המון המון זמן. גם אני. ואני אקפוץ ישר לתוך העניין, כי זה סופר סופר מרתק, ואני אתחיל דווקא מהעניין עצמו. לפני כ3 שנים, קיבלתי את הבשורה הכי קשה שאפשר לקבל. קיבלת הבחנה שאת חולה בסרטן השחלות. אמת. כן, עברו כבר 3 שנים. וואו. מספרי לנו איך, איך זה התחיל, איך זה היה, איך גילית את זה. אבל זה היה לגמרי במזל. באמת היה לי מזל. כי כפי שאת יודעת, סרטן שחלות נקרא רוצח השקט. כן. קשה מאוד לעלות עליו, בגלל זה גם אחוזי המחלימות ממנו הוא לא מזהיר. אין סימפטומים, אין כאבים. אין כאבים, לא מרגישים שום כלום. דבר. כלום, כלום, כלום. וואו. אז בכל זאת איך, כי אנחנו פה. אז אני חושבת שהיה לי הרבה מזל, והיו לי המון שליחים טובים בדרך, כי הייתי כמה חודשים אחרי הלידה של הבת הרביעית שלי, ו... בשנים האלה הייתי עובדת בחברת תרופות, הייתי סמנכלית משאבי אנוש, זה היה חברת הייטק, זה היה סטארט-אפ. ויום אחד אני מגיעה לעבודה, ואחת החברות שואלת אותי, לימור, לא ישן טוב בלילה? ואני אמרת לה, לא, ישנתי מצוין. ואז היא אמרת לי, לימור, את נורא עייפה? מה קורה? אני כבר תקופה רואה אותך מאוד מאוד עייפה. את יודעת, עייפות, סרטן, לא צריך לקפוץ ישר למסקנות מרחיקות לכת. כדי, נכון, את צודקת, אני באמת... מרגישה נורא יפה לאחרונה. אומרת, אולי כדאי שתבדקי את זה, אולי זה רק ברזל, אולי זה רק ב-12, את אחרי לידה, הגוף עובר בכל זאת טלטלה. אמרתי לה, את יודעת, באמת ביקשתי מהרופא שייתן לי בדיקות דם, עד היום עוד לא הזדמנתי למרפאה, והיא ממש מייצה בי ללכת ולבדוק. אז אפשר להגיד שהיא הייתה השליחה הראשונה שהזניקה אותי למרוץ. וואו, איזה מזל. ממש. ובעצם ככה הגעתי, עשיתי את הבדיקות דם, וככה החלטתי שאני נגשת גם לרופאת נשים, כי באמת הייתי כמה חודשים אחרי לידה, ואני לא זוכרת שבאמת ניגשתי לעשות ביקורת, שככה הרחם התכווץ, הכל בסדר. והרופאת נשים שולחת אותי לעשות אולטרסאונד, ופה שוב פעם, נתקלתי עם שליחה מאוד מאוד טובה, שזו הייתה טכנאית אולטרסאונד, כפי שאת יודעת, לטכנאים אסור לדבר. גם אם הם רואים ממצא מסוים. לא אומרים כלום. לא אומרים שום דבר. תפגשי את הרופא, שהרופא יבשר לך. כן. ואותה טכנאית מלאכית, היא פשוט צורקת לי את הבטן, והיא אומרת לי, תגידי, את יודעת שיש לך איזשהו ממצא ליד השחלה? האמת שזו פעם ראשונה שאני שומעת על איזשהו ממצא. בכל זאת, הייתי כמה חודשים אחרי הלידה. אמרתי לה, לא. פעם ראשונה שמישהו מספר לי שיש לי איזשהו ממצא בשחלה. ואז היא מראה לי אותו על המצג. היא אומרת לי, תראי, אני רוצה שתראי אותו. הוא גם מאוד, יחסית הוא גדול, זה 4 סנטימטר, זה גודל של שחלה. וואו. אמרתי לה, אוקיי. והיא אומרת לי, תראי, אני לא כדאי, לא, אל תלחצי, אבל כדאי מאוד לבדוק את זה. אני ממליצה לך לבדוק את זה. ואני אומרת לה, בסדר, אין בעיה, אני אבדוק את זה. בזמן שאני התארגנתי חזרה, היא יצאה מהחדר, וכשהיא חזרה, היא שאלה אותי אם אני יכולה לנסוע לשערי צדק. יש שם רופא אולטרסאונד היום, ואם אני יכולה לנסוע לעשות את ה... שרופא אולטרסאונד יראה את זה. האמת שקצת לא הבנתי מה הדחיפות, אמרתי, טוב, ניסע, נסיים את זה, את יודעת. מה אני צריכה את זה עכשיו על הראש? פתחתי את היומן, היומן היה ריק באופן פלאי. עד הצהריים היה רגוע, כל המנהלים בחול, אמרתי, טוב, יש אפשרות, בוא ניסע, נסיים עם זה. מדהים. אני נוסעת לבית חולים, אני עושה את הבדיקה, והרופא שולח אותי עם מכתב לרופאת נשים שהם כנראה מדובר בצ'יסטה, אבל את יודעת, יש את התחושה הפנימית הזאת, התחושת בטן, את הקול של הנשמה, את האינטואיציה, לא משנה באיזה מילה אני אבחר לקרוא לה, פה התחילה להציק לי.
הרגשת. הרגשתי. הרגשתי שזה לא, זה לא זה, זה לא רק. וזה לא נתן לי מנוחה. זאת אומרת, חזרתי לרופאת נשים והיא ניסתה נורא להרגיע אותי, ולא הייתי רגועה. אז אחרי שממש התעקשתי, אמרתי לה, תקשיבי, אני לא רגועה. אז אמרתי לי, טוב, אז מה את רוצה לעשות? אמרתי לה, טוב, אז תשלחי אותי לסיטי. ובדרך כלל, טוב, הקופות לא ממהרות באמת אם אין צורך... נכון. מיד. מילתה לי הפניה, טוב, לך לא תעשי סיטי. ממש לא התבקחה. אמרתי, בואי, איזה יופי. באמת אני נגשת לעשות סיטי. וגם בסיטי, כל התוצאות היו טובות, כל הממצאים. זאת אומרת, אם... אני זוכרת שהיו 10 מאפיינים. 9 מהם התאימו לגידול שפיר. 1 מהם אולי יכול להעיד על גידול שהוא ממאיר. ואני חוזרת עם זה, כבר הגיעו הבדיקות, את יודעת, לוקח זמן שהן מגיעות. אני הולכת עם הבדיקות לרופאת נשים, והיא אומרת לי, וואה, הכל בסדר, אמרתי לך, אין לך מה להילחץ. בזמן הזה עשינו מרקרים, המרקרים היו תקינים, הכל בסדר. אבל משהו וואו. תחושת גוף אומרת לי, זה לא בסדר, משהו לא בסדר. בדרך כלל בשלב הזה הרבה אנשים כבר... כן, הרופא אמר שכל תקין, זהו, הכל בסדר. וואו, ממש. איזה מזל. וממנה נכנס לרופא משפחה, והוא גם אומר לי, הכל בסדר, את יכולה להיות רגועה, תראי, כל... אבל משהו פנימי לא נותן לי שקט, ואני מבינה שאם אני רוצה לישון טוב בלילה, אני צריכה לקחת את זה צעד אחד קדימה. גמרי. אני חוזרת אליה שוב פעם. זה נחישות. ואני לא טיפוס, לא, תראי, אני גם טיפוס שכל חיי לא, לא פגשתי הרבה רופאים, טיפוס מאוד בריא, אני לא, לא טיפוס היפוכונדר, לא... לא מאפיין אותך. לא, לא, ממש לא, אני כבר בדיעבד, איך, מה גרם לי כזה להתעקש כל כך? אבל כן, כנראה שהייתי צריכה להתעקש, והייתי צריכה להמשיך לחיות. וואו, מטורף. ואני חוזרת לרופאה, ואמרתי לה, תקשיבי, אני לא רגועה. אז היא אומרת לי, טוב, מה, אם את לא רגועה, לכת תתייעצי עם אונקוגניקולוג. האמת שהמילה אונקו כבר מכניסה לאיזשהו סטרס מסוים, כאילו, מה אונקו, כאילו? אבל את יודעת. מילה מאוד מפחידה. מילה מפחידה, בטח ובטח אם יש לנו עבר. נכון. והיה לנו עבר במשפחה. במשפחה. פעם הראשונה שאחותי חלתה בסרטן, זה היה לפני 20 שנה, היא הייתה בת 19, אני הייתי בת 18, שהיא חלתה בסרטן העצמות. עברנו באמת מסע משפחתי מאוד מאוד קשוח. כמעט איבדנו אותה. מאוד צעירה. מאוד מאוד צעירה. ומשהו, קראו לנו להיפרד אפילו כמה פעמים. וואו. אבל אותה חוויה גרמה לי להאמין שאנחנו, את החוף שלנו למחלה הזאת שילמנו. שילמנו עם ריבית וריבית. כאילו, מה שעברנו איתה, זה הספיק לנו לכמה גלגולים קדימה עם המחלה הזאת. לגמרי. זה היה נורא קשוח. והאונקוגניקולוג לא יכול להיות עכשיו, מה קשור? אבל אמרתי, טוב, אני הולכת להתייעץ. אני צריכה לחזור לישון טוב בלילה, יש לי ילדים קטנים, יש לי קריירה, זה לא צורה לא לישון בלילה. זה לא מתאים. אי אפשר, אני צריכה... שנה זה דבר סופר, סופר חשוב. אז אני קובעת תור לאונקוגניקולוג. כמובן שהכל לוקח זמן במדינה שלנו, אז אני מאבדת עוד איזה חודש וחצי עד שמצליחה להגיע אליו, אני מגיעה אליו. זאת אומרת שאני מחכה בחוץ. ואת יודעת, הגיל הממוצע היה כזה 60 פלוס. בדרך כלל שזה לא סרטן שמאפיין צעירות. לאחרונה אמנם אנחנו שומעים על הרבה צעירות שיכולות, אבל... בדרך כלל. כן, הספרות המקצועית בדרך כלל זה מגיל 60 ומעלה. וואו. ואני ככה רואה מבטים, ואני גם שואלת עצמי, מה אני עושה פה בעצם? אבל מה אני עושה פה? ולא באתי, לא באתי עם אג'נדה מסוימת. כאילו באמת באתי לשמוע. אבל אחרי שנכנסתי שעתיים, אחרי הזמן שנקבע לי, איך שאני מתיישבת ופורסת את כל, את כל הבדיקות שהיו לי כבר שהגעתי איתם, ממש אחרי דקה וחצי מתפרצת למשרד רופאה, לפי הכובע והמסכה, אני מבינה שהיא באה מחדר ניתוח, כי היא הייתה גם קצת מוקטמת, החלוק שלה היה מוקטם, והיא מתפרצת לחדר ואומרת לו, פרופסור, צריכים אותך דחוף, הם דיברו בשפה קצת מקצועית, לא כל כך הבנתי, אבל יש איזושהי דחיפות בחדר ניתוח, הוא חייב מיד להגיע. ואני כזה, רגע, אני כמעט חודשיים, אני מחכה לך, אני שעתיים יושבת בחוץ, כאילו, רגע, אל תברח לי, מה? אז הוא ככה ממש מסתכל מהר בניר, אומר לי, מה את רוצה? אבל הכל בסדר, הנה, את רואה, זה תקין, זה תקין. אמרתי, לא, אני רוצה להסיר את זה. אני כאילו מדברת, אני לא מבין, אני כאילו... מאיפה זה יצא? מאיפה זה יצא? אני רוצה להסיר, כאילו, טוב. אומר לי, רגע, את הגעתי אליי, כי את רוצה שאני אנתח אותך? כן. אני בשוק, היה מסיכה מדרדרת, אבל זה המילים שבאמת משמיים, שמו לי בפה.
אז הוא אומר לי, אז אוקיי, אז אם באת, אז בשרה, בפרוצדורה, היא כזאת, ככה וככה וככה וככה, אז הנה, זה התפסים, תמלי, והפקידה שלי פה, תמסרי לה אותם, וברח. שאיר אותך לבד. כן. אני זוכרת שעוד ככה ישבתי במשרד שלה, אני אומרת, מה זה היה? ניתוח. שנה ראשונה שחסכתי כסף לחופשה משפחתית, הילדים כבר גדלו. אני כנראה אצטרך לבלות אותו בבית חולים, עוד לא הבנתי כמה אני אצטרך לבלות אותו בבית חולים. לא לך מושג עוד, למה את נכנסת? לא. וואו. אבל אני זוכרת שהיה כל פנימי שאומר, אני צריכה להסיר אותו. זה היה ברור לי שאני צריכה להסיר אותו. אני זוכרת שבשלב הזה לא שיתפתי את המשפחה שלי, בגלל שלא רציתי להטריד אותם לאור ההיסטוריה, רק חמותי הייתה בסוד העניינים ובעלי. והיא מתקשרת אליי ושאלת אותי, לימור, מה קורה? מה אני בלחץ? אמרתי לה, אני לא ידעתי אל, אבל אני קבעתי תור לניתוח. עכשיו, באמת חמותי אדם מאוד שחלטן, מאוד אירציונל. למה? מה הפרופסור אמר? מה, זה יטריד? זה חייבה לשאול שאלות. כן. אמרתי לה, אל, הוא לא... הוא התחפף מאוד מהר, אבל... אבל אני מרגישה שזה מה שנכון לעשות. היא פשוט חזקה אותי. היא אמרה לי, לימור, אם זה מה שמרגיש לך נכון לעשות, תעשי את זה. וואו. עכשיו, תראי, זה לא... הסיכון להיכנס לחדר ניתוח, לבית חולים, לעשות הרדמה, יש סיכון, לא נכנסים סתם, וכולנו מודעים לסיכונים. וגם היא הייתה מודעת, אבל זה שהיא, עם כל הרציונליות שלה, אמרה לי, נתנה לי את ברכתה, חשבת שמשהו בה, אמרתי, זה מה שאני צריכה לעשות. זה הסימן. זה הסימן. כן. אישור. כן. וואו. אז בעצם אני מגיעה לניתוח הראשון על דעת זה שהממצא הוא שפיר. ואני עוברת את הניתוח, ובחדר התאוששות, הפרופסור שניתח אותי, הוא מגיע למיטה שלי, והוא אומר לי שהמהלך של הניתוח היה תקין, באמת הוציאו את הממצא, יחד עם שחלה אחת, ואז הפנים שלו ככה נהיות קצת יותר רציניות, והוא אומר לי, אבל אני מצטער, זה גידול. אני זוכרת שבאותו רגע צחקתי, כי אין דרך יותר טובה להתמודד עם בשורות רעות. צחקתי וניסיתי באיזשהו מקום להכחיש את מה שהוא בעצם מבשר לי, עליו שאני חושבת שבאמת הבנתי בשנייה הראשונה. אמרתי לו, מה זאת אומרת? ברור שזה גידול, לשמה התכנסנו, כאילו. אם זה לא היה גידול, היינו פה כולנו. והוא אומר לי, לא, זה ממהיר. ואני אומרת לו, אבל רגע, אבל איך אתה יודע? יש ביופסיה, שולחים לביופסיה, זה לוקח זמן. אני כאילו מנסה בכל דרך שאני יכולה לדחות את הבשורה, לא? והוא אומר לי, לא, יש בדיקה שאפשר לב, פתחתי וראיתי ושלחתי, ויש בדיקה שנקראת חתך כפו, שימו אותה מיד בבית חולים, וזה ממיר, ככה כבר יותר בהחלטיות. וואו. זהו. אני חושבת שזה רגע. איך הרגשת באותו רגע? וואו. בטח רגע שלא שוכחים אותו. ממש. לעולם. לא. הרגשתי כאילו נפל עליי מטאור. מטאור עצום. וקבר אותי איזה... 20 קילומטר באדמה. וואו. זה היה בום, זה היה בום רציני. כי באמת, קודם כל לא האמנתי. יש כאלה שאומרים, חיכיתי למחלה, חיכיתי שזה... אני לא חיכיתי לה. לא היה לך מושג. לא, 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 אין לנו, זאת אומרת, אומנה במשפחה, אבל אין לנו גנטיקה ש... כן. היה לי חיים טובים, זאת אומרת, הייתי נשואה, זאת אומרת, עדיין אני נשואה, כן, אבל נשואה, יש לי ילדים, יש לי קריירה, לא, החיים שלי היו בסך הכל די סבבה. כן. אז זה היה די שוק, זה היה שוק ככה, זה היה שוק, זה היה הלם, אני זוכרת שממש כאילו, אפילו יכולתי להרגיש את הנשימה ככה נתקת. ממש היה קשה לי לנשום כאילו, כזה. וואו. אבל יחד עם זאת, אני מוכרחה להגיד לך שהיה כל שאמרתי, ברוך השם, תודה. וואי. לא שמחתי על זה שחליתי בסרטן, אבל שמחתי על זה שהחיים מקבלים טוויסט, שיש שינוי בעלילה. מעניין. וואו. כי החיים שלי היו טובים על פניו. זאת אומרת, הייתה לי עבודה טובה, יש לי בעל טוב, יש לי ילדים, הכל בסדר. אבל החיצוניות אף פעם לא מידה על הפנימיות. ובפנימיות שלי אני סבלתי. אני סבלתי, היה לי קשה. היה לי קשה בהרבה מישורים. אבל לא היה לי מספיק אומץ לקום ולעשות שינויים בחיים שלי. והיה לי קריאה נשמתית לעשות דברים אחרים עם החיים שלי, ולא הייתי פנויה להקשיב לה. כי הייתי כל כך בתודעה של הישרדות, ובתודעה של פחד, שלא יכולתי אפילו לשקול לעשות דברים אחרים עם החיים שלי. וואו. אבל אני מבינה שהחיים הולכים להשתנות עכשיו, אז אני כואבת אותם ושמחה... בו זמנית. בו זמנית. וואו. כן. באיזה צעד זה הופיע? כנראה, באיזה שחלה? ימין. ימין. כן.
יש לזה גם משמעות, אנחנו תכף נדבר על זה. אוקיי. מה קורה אחר כך? מה שקורה לאחר מכן זה ש... בעצם זה נשלח לביופסיה, ובחודש הזה אני כבר מתחילה נורא להתפלל, נורא לקוות ש... שזה בשלבים ראשוניים, אני לא אצטרך כימו, ואולי לא צריך ניתוח נוסף, אולי לא צריך להסיר את כל המערכת הנשית, אבל אני יוצאת לסדרה בדיקות, ומסתבר שיש כבר קליטה גם בשחלה השנייה, ואין מנוס. אני מדברת אז ככה עם הרב פירר, שהיה מעורב, היה ככה באמת ליווה אותי לאורך כל המסע הזה, ואני מבינה שאין מנוס. אין מנוס, מסרטן שחלות זה סרטן אלים, וכולם כולם אומרים לי, לכי תסירי, אל תקחי סיכון, זה מסוכן, זה אלים, זה אגרסיבי. כאילו, את קוראת באינטרנט, קוראת מה שאסור, זה נורא, כן? ממש. זה אסור, אני תמיד אומרת למטופלים שלי, לא לקרוא, לא לקרוא, לא להיכנס לגוגל, לא לקרוא. נכון, קשה לעמוד בזה. כן, אי אפשר גם, תמיד התחזיות, הן כל כך נוראיות, וכאילו, הן לא נותנות תקווה. נכון, לעשות הפוך. בדיוק הפוך, והן מחדירות. מחדירות פחד, ואדם שמחזיק תדר של פחד, זה מתגשם, אין מה לעשות. נכון מאוד, מייצר את המציאות. כן, זה התודעה, היא מייצרת את זה. אז עדיף להיות בתודעה חיובית וגבוהה ובריאה, ולייצר מציאות טובה, ולא לא להפחיד את עצמנו בדברים שאולי לא יקרו. לגמרי. אז מה שקורה בשלב הזה, שאני בוחרת באמת להיכנס לניתוח השני, להסיר את כל המערכת הנשית. שזה גם כולל את הרחם. רחם, שחלות, חצוצרות, דומנטום, ממש, כל איברי הגן. זה לא החלטה קלה. ממש לא. החלטה מאוד מאוד קשה. תארת לעצמי. להיפרד מהרחם. רחם זה בית, רחם זה רחמים. הרבה משמעויות. הרבה. וואו. בכלל, אני חושבת שאני כל החיים שלי באמת גם באיזשהו מקום, כל העניין הזה של היכולת הולדה, היכולת בריאה, זה משהו שיש רק לנו, לנשים. אז בעצם ברגע שאנחנו מאבדים את המערכת, אז מה מגדיר אותי אישה? מי אני בעצם? אז מה זה נשיות? אז מה זה אישה בעצם? וואו. זה שאלות שהייתי צריכה לעשות דרך, ולהבין, ולחקור, ולגלות. להגדיר את עצמך מחדש. ממש, ממש, ממש. ממש. זה רגש. לפרוק זהויות קודמות, ולהתחיל מחדש לבנות זהות חדשה. אז נגיעים לניתוח נוסף, והניתוח מסתיים, אני שוכבת במחלקת נשים, ככה הכל בסדר. קיוויתי שבזה זה יסתיים, על אף שכבר ככה היה, הביופסות הגיעו, והבנתי שיש היי גרייד, צריכה, כבר אין מנוס, אני צריך לעשות גם כימו. אבל אמרתי, לא, אני זוכרת שבתודעה שלי עוד אמרתי לעצמי, טוב, יש לי הרבה ימי חופש והרבה ימי מחלה, כי הייתי בן אדם נורא נורא חרוץ וכמעט ולא נהדרתי מהעבודה. אני זוכרת שהבנתי שהפרוטוקול זה פעם בשלושה שבועות, ואמרתי, אוקיי, אני אדם חזק, אני עדיין עם בנת גם מנטלית, גם עם חוסן רגשי, נפשי, אני גם חזק גופנית, הגוף שלי הוא בסדר, אומרים לי שיש לי סרטן, אבל אני חזקה, אני לא, אני באמת הרגשתי מצוין, כאילו, הם אומרים, אבל אני לא מרגישה שיש לי סרטן. אז אני אעשה את הכימו, ואני אחלים, אני אתאושש כמה ימים, ואני אחזור לעבוד. זאת אומרת, עוד יש אחיזה בדפוסים הקודמים, אבל הסרטן בא לעורר. הוא לא ייתן לך, הוא לא ייתן לי. אני לא באתי בשביל שתמשיכי במסלול שאת, אז אני באתי לעורר אותך. היום, בדיעבד, אני אומרת לך את הדברים האלה, אז אני עוד לא מזהה. ומה שקורה זה שאחרי שבוע, אני אמורה להשתחרר הביתה, אבל המצב מסתבך. מה קורה? ניתוחים כמו ניתוחים, לא תמיד הם לא תמיד הם מצליחים. עכשיו אני באמת נזהרת מהגדרות הצלחה, נכשל, זה כי מצד אחד באמת הוציאו את הגידול, הוציאו את התאים המיקרוסקופיים כמה שהם יכלו. אני חושבת אולי עשו שם עבודה, אני אוהבת לקרוא את זה, עשו שם עבודה יותר מדי טובה. מישהו מאוד מאוד התאמץ. גדילו ראש. מישהו מאוד מאוד התאמץ בניתוח שלי, כי מה שקרה זה שאני מעלה חום, ואני ככה קמה בבוקר, זה היה בוקר יום שבת, אני זוכרת שאני קמה, ואני לא יכולה לרדת מהמיטה, ואני לא יכולה לדבר, ואני כולי עם צמרמורת ורעידות, ואני מבינה שמשהו לא טוב קורה.
ואני ככה עוד שוקלת, רגע, אבל שבת, ללחוץ על הזמזם, לקרוא לאחות, איך אני קורא? לא יכלתי להוציא קול אפילו לקרוא, מה אני עושה? אז אני ממשיכה ככה במצב הרנות להישאר במיטה, ואני מבינה שאני אני מאבדת תחושה, אני מאבדת זמן, אני מקבלת סחרחורות, אני אומרת, טוב, אני צריכה לעשות משהו, אולי זה באמת מצב של פיקוח נפש. אז אני לוחצת על הזמזם וקוראת לאחות, היא מיד מגיעה, לוקחת מדדים, סטורציה נמוכה, לחץ דם נמוך, החום כמעט 41, היא רואה שאני, כן, ממש מלחיץ. ועוד יותר מלחיץ זה שיש לי כל כך הרבה משפחה מאוד גדולה וכל כך הרבה חברים, ואני בוחרת להיות לבד בשבת. זאת אומרת, החדר שלי היה עלייה לרגל כל השבוע, לי מלא. ואני אומרת להם, בשבת אני רוצה להיות לבד, אני רוצה לנוח, בלי נורא נורא רצה, ואני אומרת לו, בבקשה, אני צריכה את הזמן הזה, אני בן אדם שואף את הלבד שלו. גם ממנו ביקש. תן לי את הזמן להחלים, תן לי את הזמן, את ה-24 שעות האלה של שבת להתאושש. תן לי. והוא הסכים. חמוד. אבל מה שקורה זה שאני, המצב שם מדרדר. אנחנו עושים אולטרסאונד מהר ורואים שיש איזשהו נוזל באגן. מהר, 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 צריך ללכת לעשות סיטי ולא יכולתי לעמוד על הרגליים, הייתי כולי עם רעידות, מביאים איזה מתנדבת במחלקה ששם אותי על כיסא גלגלים ולוקחת אותי לבצע את הסיטי ו... אבל אני מרגישה שזה היה דקות קשות כי אני חווה שם כאילו, הנשמה מתנתקת ממני, אני כאילו... וזו תחושה נורית, כי אני אומרת, ריבונו של עולם, אני עוזבת את העולם עכשיו כאילו, אם הגיע שעתי, מה, לבד, ככה? כאילו... אבל אנחנו באים לבד והולכים לבד בסוף, אבל זו תחושה נוראית לדעת שאתה... זה הכי קשה, הלבד הזה. לבד, כאילו, ואני אומרת, אני מתחילה לחשוב על בעלי, מה מוצא שבת, התקשרו לה, להגידו, אשתך נפטרה במהלך השבת, כאילו, איך מסרים לילדים, הילדים לא ראו אותי. אמרתי להם שאני הולכת לניתוח שבוע, תוך 5 ימים אני בבית, באו לבקר אותי ביום שישי לפני שבת, הבטחתי להם מוצא שבת. אבל אנחנו עושים סיטי ומבינים שיש חור במעי. נקבו לי את המעי במהלך הניתוח של הניתוח. כן, זה סיבוך. סיבוך לא נעים, סיבוך שהיה עדיף שלא קורה, אבל הוא קרה. מסכן חיים. כן. זה זיהום. כי בעצם אם זה לא מגיע... בטח. אם זה לא מתפנה את הגוף, הכל נשפך לתוך הבטן. וואו. ואפשר למות מחיידקים צועתיים. אני מזכירה לך שאני עוד עם קשל חיסוני, סרטן זה. כן, וואו. אז כבר באותו היום אני מובלת לניתוח החירום הראשון. ואני עוברת ממחלקת נשים למחלקת כירורגיה. אני זוכרת שהייתי נורא נורא מבואסת. כאילו, לא ציפיתי שזה יקרה לי, לא קיוויתי. כאילו, באמת בא... כל כך הרבה התפללתי והשתדלתי, זאת אומרת, עשיתי כל כך הרבה השתדלויות ברמה הרגשית והרוחנית, כאילו, כל כך קיוויתי שזה ייגמר טוב, וזה לא נגמר טוב. והיה קשה לי נורא לקבל את זה, אני זוכרת שהיה לי... כעסתי. איזה כעסת? כעסתי בעיקר על בורא עולם. באמת, בעיקר על בורא עולם, כי אני אדם מאמין, אני יודעת שהרופאים הם רק שליחים, כאילו, אז למה, בורא עולם, למה, כאילו, למה לסבך? זה לא מספיק קשוח, זה לא... מספיק אלים. ואני אספר לך שגם בחודש הזה, בעצם בין שתי הניתוחים שלי, בין הניתוח הגניקולוגי הראשון לשני, בעצם אנחנו מבינים שגם אבא שלי חולה בסרטן. וואו. וסטייג' 4 אומרים לו, כרוני, עניינים, וכאילו אבא שלי, ונפתחת לנו עוד חזית במשפחה. איזה סוג אובחן? לימפומה. לימפומה. וזה קשה. ואני אומרת, אבא אדם חזק, הוא יצא מזה, ואנחנו מאוד ככה, עוד באנרגיות גבוהות כולנו, אנחנו יוצאים מזה, אנחנו עוברים את זה, אנחנו נלחם, אנחנו במות של לחימה והישרדות, אנחנו ניתן לו בראש, אנחנו... צוחקים על זה גם? צוחקים, ולכן צוחקים עלינו. אבל זה בסדר, זה טוב שלכתחילה אתה ככה רוצה, אבל אתה צריך באיזשהו מקום גם לבוא עם ענווה, מול מימד החיים, כאילו, מול כל מה שקורה, מה שעלול לקרות. ו... אני זוכרת שכעסתי, ובמחלקת כירורגיה, אחותי גם הגדולה התחילה להרגיש לא טוב בשבוע הזה שאני מתאוששת מהניתוח, וחשבתי שכל המצב הרגשי שלה, ככה, עם כל מה שקורה איתי ועם אבא, קצת גרם לה, לגוף שלה קצת לתת ביטוי למצב הרגשי שהיא נמצאת בו, אבל מה שקורה זה שהיא גם הולכת עושה בדיקות, ומסתבר שהיא שוב חלתה. וואו.
בעצם זה חזית שלישית. היא פעם שנייה. ושלושתכם. שלושתכם. בו זמנית. בו זמנית. וואו. אז אתה אומר, בנו שואלה, מה אתה רוצה מאיתנו? כאילו, מה, מה, למה? ממש. זה נורא קשה לו לשאול למה. לגמרי. אבל מה, לא מספיק, כאילו, לא מספיק אני, אז גם אבא שלי, ולא מספיק אני ואבא שלי, אז עכשיו גם אחותי, כאילו, מה, למה? ואני במחלקת כירורגיה, והנקז זה, ככה אחרי כמה ימים מפריש נוזל שנראה לא כל כך טוב, ואני מתעקשת להם שישלחו את זה לבדיקת מעבדה, ומסתבר שזה... הם באים אומרים לי, צדק. מה זאת אומרת, מה צדקתי? מסתבר שזה שתן. וואו. איך שתן הגיע לבטן, זאת אומרת, אנחנו לא יודעים, אבל בואי נעשה עוד פעם סיטי, ונבין איך מגיע סיטי, איך מגיע שתן לבטן. אני חושבת שפעם ראשונה בחיים, אני כאילו באמת, אני כאילו... נשברתי. מגיע שבר גדול. שבר נורא נורא גדול. כאילו, גם ברמה האמונית, גם ברמה הרגשית. פעם ראשונה שאני חוטפת התקף חרדה עד אז, אני שומעת על אנשים, אבל כאילו לא, כן. לא כל כך מצליחה, גם פעם ראשונה שאני חוטפת התקף חרדה, אני כאילו לא מצליחה לשלוט בתגובות. הנפש שלי נורא נורא מתעררת, ואנחנו עושים את הסיטי, מסתבר ש... נקבו לי גם את השופחן. אז אני צריכה עוד ניתוח. אבל בשלב הזה, זה כבר לא היה פשוט להיכנס לעוד ניתוח, כי הספירות דם היו מתחת לכל ביקורת, כאילו, הכדוריות דם לא אפשרו לעשות עוד פעם ניתוח פולשני כזה כירורגי. כן. חטפתי את החיידק של הבית חולים, זה נקרא טפסיאלה, שרק ממנו אנחנו נפרדים מהם. רק בישראל איזה 500 אנשים בשנה, רק שרק מאחידה כזה. וואו. אז גם קלפסיאלה. ועוד איזושהי פטריה. ועוד ניתוחים. ואבא שלי ואחותי, על מה לחשוב, על מה להחזיק את הראש, וכל זה עוד לא התחלתי לטפל בשר. יש לי עוד כימו מחכה לי, כאילו. וואו, מטורף. שזה כביכול השלב הכי קשוח, ועוד... מה אני עושה בורא עולם? אני זוכרת שזה היה ייאוש מאוד גדול, היה ייאוש. פגשתי שם ייאוש וחושך. ופשוט תהום כזאת השתה, כאילו. וואו. צועק וצועק, למה, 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 איפה אתה, איפה השכחה שלך, איפה אהבה שלך, כאילו, למה אתה עושה לי את זה, אני חוזרת בתשובה, חשבתי שתמיד היה לבינו, אהבה מאוד גדולה, אני באמת עשיתי נסירות נפש, כאילו, למה? אני בן אדם טוב, אני באמת בן אדם ששמתי את כל חיי, אני משתדלת באמת כל יום להיות טובה מהיום שהייתי אתמול, כאילו. באמת. איך זה יכול לקרות? למה זה מגיע לנו? איך זה יכול שזה קורה לי? נכון. אתה שואל שאלות שבאותו רגע אין לך תשובות, וזה קשה. מאוד. ואני מובלת לחדר ניתוח שוב פעם. וואו, זה קשוח. ואני רוצה רגע לעשות זום אין על הדרך הזאת, מהמחלקה הכירורגית לחדר ניתוח. כמו בסרטים. כי אני חווה שם חוויה מאוד מאוד, מאוד מאוד משמעותית. בעצם כל הסרט של החיים שלי עובר לי מול העיניי. אני מתחילה להיזכר בסיטואציות מהילדות, מהינקות אפילו. מבית הספר היסודי, מהתיכון, מהצבא, מטיולים שלי בעולם. כל כך הרבה אנשים שהרבה זמן לא היו לי במחשב, בתודעה, פתאום כולם עולים לי בזיכרון. ריחות מהבית של סבא וסבתא, ריחות מבית אמא, ריחות. וואו. אני בן אדם שחוש הריח ככה, הוא מאוד, מאוד מפותח, מאוד רגיש, ריחות מכל מיני מקומות שהייתי בהם. ואני אומרת, מה זה קלוז'ר? כאילו, ככה אדם מרגיש, כאילו, זה מה שחווים לפני שנפרדים מהחיים. ועולה בי תחושה מאוד מאוד... קשה של אכזבה נוראית. אכזבה קשה ובושה נוראית. אני אומרת, אם אני עכשיו נפרדת, כאילו, אם אני הולכת פה, אז זהו, כאילו. יש לי עוד מלא חלומות. אני עוד לא הייתי אני אפילו, אני עוד לא הגשמתי את עצמי. אני חיכיתי שהילדים יגדלו, שיהיה לנו יותר כסף, שזה... וואי, אני זוכרת שאני אומרת, כאילו, התחושה הזאת של פספוס היא נוראית. היא נוראית של החמצה. כל כך הרבה דברים שרציתי לסגור מול אנשים שלא הספקתי. אפילו לאהוב. לא אהבתי כמו שרציתי לאהוב. לא פתחתי את הלב לאנשים שרציתי לפתוח, כמו אהבה שרציתי להגיע אליה בחיי. באיזשהו שלב החלפתי את השם שלי מלימור למרים, ואני אומרת, אתה ראיתי את ההספד שלי אפילו? כאילו זה לקח אותי גם קדימה? וואו. ואני אומרת, ריבונו שלם, מספידים אותי, לא בשם שלי. אומרים עליי דברים, זה בכלל לא אני. לא הייתי אני. ואני עולה למעלה, ושואלים אותי למה לא את, מה אני אגיד? פחדתי? הקדוש ברוך הוא, אני באמת מאמינה, אנחנו כאילו האמונה אומרת שהקדוש ברוך הוא, הוא זן ומפרנס לכל.
אז הגיע הזמן לחיות את זה, ולא רק בשכל. לדעת שתעשה את השליחות שלך, הוא ידאג לך על כל מה שאתה צריך בשביל שזה יקרה. רק תסכים. כן. אני נכנסת לניתוח עם כאילו איזושהי שבועה, שאני אומרת לו, בורא עולם, אם אני יוצאת מהניתוח הזה בשלום, אתה מזכיר אותי לכם, אני מבטיחה לך לא לפחד. אני מבטיחה לך לצאת למסע. אני מבטיחה לך לחקור מה התכלית. מה התכלית שלי? למה הבאת אותי לעולם? מה אני צריכה לעשות פה? מה הסרטן? מה השיעור הזה? מה באת ללמד אותי? מה באת להעיר אותי? עשית איתו הסכם. כן. ונכנסת לניתוח. ונכנסת אבל ברוגע, בידיעה... לא, בפחד. באמת, בפחד מאוד מאוד גדול. אחרי כל האכזבות והכישלונות של החודש האחרון, אתה אומר, לאן עוד זה יכול להידרדר? כאילו, מה עוד יקרה מפה? לא, נורא פחדתי. בפחד. מאוד מאוד פחדתי למות. באמת, בטח. פשוט למות, לסיים. עכשיו, זה לא החוויה של להיות מתחת לאדמה, זה לא, זה ההחמצה הזאת, למות בלי להספיק. בלי להספיק. זה הפחד מוות שלי, כי ככה אצלי הוא בא לידי ביטוי, זה למות בלי להספיק, בלי להיות אני בעולם הזה. לפני הזמן. לפני הזמן. כאילו... לשמחתי, אני יוצאת מהחדר ניתוח, והרופאים שם החליטו על איזושהי פרוצדורה קצת יותר, פחות... אגרסיבית. פחות אגרסיבית, בדיוק. במקום ניתוח שוב פעם חירורגי וסכינים וכאלה. יותר שמרני. כן, ממש ככה. להכניס איזשהו סטנט משלפוחית השתן לכיוון הכליות, ולתת, לבדוק, אולי הגוף ירפא את עצמו. ולמחרת בבוקר בא מנתח, שניתח אותי אליי למיטה. זה היה ממש מפגש מאוד מכונן במסע. כל האדם לא מאמין. והוא מגיע בבוקר, והוא ככה בא לראות איך אני מרגישה אחרי ניתוח, ואם הכל בסדר, ואז הוא אומר לי, לימור, תגידי אתי. שואלתי שאלה כזאת, את מאמינה בניסים? צריך שבאותו רגע, תבין, יש לנו שתי קולות פנימיים. מצריך הדעות, איזה יופי. עכשיו גם הרופאים, סוף סוף הרופאים מבינים שיש ניסים בעולם, ולא הכל בשליטתם, והם לא אדונים של העולם הזה. מצד שני, הקול השני אומר לי, וואי, וואי, המצב שלי כזה גרוע, כאילו שרופא אומר לי, את מאמינה בניסים. אפילו הרופא אומר לה, תחיל לדבר על ניסים, זה... אם הרופא מתחיל לדבר ככה, וואי, וואי, המצב שלי. קטסטרופה. ואז הוא אומר לי, תראי, הפתרון שעשינו הוא זמני. אני אומר, בסדר, אני מבינה שהוא זמני. הוא אומר לי, אבל אני רוצה שתדעי שלגוף יש כוח לרפא את עצמו. הוא אומר, מה זאת אומרת? הוא אומר לי, אני לא יודע. תראי, הרשת מלאה בחומרים על אנשים שעשו עבודה רגשית או דעתית, עשו כל מיני מדיטציות, עשו כל מיני דברים בשביל לעזור לגוף, לעורר כוחות הריפוי של הגוף, וזה עזר להם. הם ניפו, יש עם כל מיני מחלות, מסרטן, מחלות נוראיות, וגרורות נעלמו, ואני לא יודע, תחקרי, תקראי, אני אומר לך שקרו ניסים, וקורים דברים, וכדאי. וואו, איזה שליח הרופא הזה. ואני אומרת לו, בסדר, תודה, ממש. והוא יוצא, אבל באותו רגע, נקראת שאנחנו מקבלים החלטות, יש רגע אחד שאתה מקבל החלטה נחושה, רגע, קיבלתי החלטה ממש נחושה, אני אומרת, אני לחדר ניתוח לא חוזרת. זה היה הניתוח האחרון. ואני משתחררת הבית, זה כבר יצא חודש שאני קיבלת בבית חולים. וואו. כשאני משתחררת לבית, אני אומרת, זהו, אני לוקחת את עצמי בידיים, ואני אומרת, אני מתחילה לעשות עבודה. התחלתי לקרוא הרבה מאוד חומרים ברשת על אנשים שריפאו את עצמם, בעזרת כוח התודעה, קודם כל להירגע, להעביר את המערכת למצב של רוגע, הכל היה עם דריכות נורא נורא גדולה. מהר. כן, אבל התודעה ההישרדותית הזאת, אנחנו מפעילים את המערכת הסימפתטית, אנחנו רוצים לחזור למערכת הפרסימפתטית של הרוגע, להורמונים של השלווה והרגיעה, ולא כל הקורטיזול והאדרנלין. צריכתי לעשות הרבה מאוד נשימות, והרבה מאוד מדיטציות, ודמיון מודרך, ולעשות יוגה, והמון המון השתדלויות ברמה, כן, הייתי מתפללת המון, הייתי שם המון הפרשות חלב, מה שחשבתי שבאמת יכול לעזור לי. ואחרי, התחלתי לדמיין, ממש לדמיין את הפגישה אצל האורולוג אחרי חודשיים, לראות אם צריך עכשיו ניתוח. ואני מגיעה אליו, וזה היה רגע ממש ממש מרגש, הוא אומר לי, שהגעתי עם הצילום של האולטרסאונד קלוז, הוא אומר לי, לא צריך ניתוח, הגוף הוא ייפה את עצמו. וואי, איזה יופי. והוא כל כך התרגש ושמח, והתחלתי כימו בשלב הזה, שכימו גם עוד יותר, זאת אומרת, מחליש את הכוחות ריפוי של הגוף. איך אפשר להסביר את זה? באמת אי אפשר. זה רק הכוח של התודעה, באמת. תראי כמה הוא חזק. כמה הוא חזק.
וזה היה רגע נורא, נורא מרגש. הוא אמר לי, תראי, אל תתרגשי יותר מדי. את ההחלטה הסופית אני אקבל בחדר ניתוח, שאני אבדה באמת שחור נסגר, אבל... זה כבר היה לי כל כך, כאילו, לא היה לי ספק. לא אצטרך עוד ניתוח. אני מגיעה לחדר, אני מגיעה שוב פעם לבית חולים, להוציא את הסטנד ונוחת הביתה. כאילו, זה הרבה יותר פשוט. זה טיק-טק. וזה היה כל כך מרגש בחדר ניתוח, שהוא באמת, הוא אמר לי, לימור, באמת החור סגור, אני מוציא לך, את יכולה כבר ללכת הביתה. אני זוכרת שבכיתי מהתרגשות, כל כך בכיתי, ולא הצלחתי להירגע. והמנתח כל כך התרגש, וכל הצוות שבא כל כך כולם, כל כך בחור, כי על פניו באמת לא היה הרבה סיכוי, לא היה לי הרבה סיכוי. הגוף שלי, הממצאים הפיזיולוגיים היו גרועים, לא היה מדד אחד שהיה בתוך התלם, הכל היה... מחוץ לנורמה. מחוץ לנורמה, כאילו, אף אחד לא נתן לזה סיכוי שזה באמת יקרה, אבל הוא נתן לי תקווה. ניסים קורים, תראי מה כן, זה. כן, ניסים קורים. תקווה, כן, כן. זה עובד. זה עובד, נכון. אז הוא נתן לי פתח לתקווה, ואני לקחתי את זה, וזה לקחתי. עבד. אבל אז הבנתי כמה כוח יש לנו. כמה באמת אנחנו יכולים לרפא את עצמנו. בעזרת כוח האמונה. כוח האמונה, נכון, לעורר את האמונה, ולגוף, הגוף המכונה משוכללת. אנחנו רק צריכים לפעמים לא להפריע, ולתת לו את הכלים בשביל שהוא יעשה את מה שהוא יודע לעשות. ממש. ואז התחלתי לקרוא אותך. אז הייתה קבוצה עם הסוס, אם את זוכרת, בגרסה הקודמת, סרטן זה לא מחלה. נכון. התחלתי להתחבר לכל מיני אנשים שבאמת חוקרים נפש ותודעה. ואז הרמתי טלפון באמת לאיזושהי חברה, שהיא למדה במכללה של נאדר מחזור לפניי. וחברת ילדות שלי מאוד מאוד טובה. והרמתי אליה טלפון, היא לא ידעה מכל מה שעבר, כל הסיפור הזה, והחלטתי שאני משתפת אותה, הייתי צריכה אותה. היא באמת הייתה ככה חברה מאוד מאוד קרובה. הייתי צריכה, היא גם מטפלת בעצמה הרבה מאוד שנים. והייתי צריכה מישהו שאני אוכל לדבר איתו יותר דיבורים, לא רק של אמונה, וכי אנשים סביבי זה אנשים מאוד אמונים, אבל לפעמים אתה צריך שיחזיקו לך את החולשות ואת הפחדים ואת שיתנו מקום לכל, לא אשר יקפצו איתך לתוצאות, כן. לאמונה, הכל יהיה בסדר, זה, לא, רציתי שמישהו ישייתי בפחד, מישהו ש... שיחזיק לך את היד. ממש, כן. כן. לא מהר ימשוך אותי החוצה. רק שיש, אני לא צריך לעשות כלום, רק להיות. לפעמים זה כל מה שאנחנו ממש, צריכים. ממש, נכון. וזו הייתה שיחה מאוד מאוד ארוכה. זוכרת כמה שעות דיברנו. וסיפרתי עליי כל מה שעבר עליי, ונורא נורא בכיתי. כשאתה מספר, אתה נותן תוקף לדברים. בגלל זה אני הרבה פעמים מוכנה לספר את הסיפור, כי גם בשבילי זה ריפוי. לגמרי. ואני זוכרת שהדבר הראשון שהיא אמרה לי, אחרי שהיא שמעה, אולי במשך שעה, בלי לדבר בכלל, אז היא אמרה לי, לימור, אני... ככה בעדינות ועם המון המון רוח. אני רוצה לדבר, בקשה, בקשה אחת. שתסירי את כל, אני ממש מתרגשת שאני נזכרת בשיחה הזאת. תסירי את כל הנשקים. פשוט תפרקי את כל ה... את כל הנשקים שלך. את לא במלחמה, לימור. את לא במלחמה. את תצאי מזה, אין לי ספק שאת תצאי מזה, אבל את לא במלחמה. צמרמורת. כמה זה חשוב. מה, אני לא במלחמה, אבל יש כאן מלחמה, את יודעת, כל האג'נדות של האגודה למלחמה בסרטן, ננצח את הסרטן ו... אתה במות של מלחמה. אבל באמת זה לא נראה לי. כאילו, מול מי אני נלחמת? מול עצמי? כאילו, מה? הסרטן זה לא משהו חיצוני, זה משהו ממני, זה משהו פנימי. כאילו, זה לא... זה באמת, עוד לפני שהתחלתי להבין מה זה סרטן, אני אומרת, הגיוני שהגוף שלי... מה, הגולם קם על יוצרו, הגוף שלי התהפך עליי, כאילו, מה זה? לא נשמע לי הגיוני כל ה... וואו, זה יפה שפתאום התעוררת לזה. זה הציק לי איך שהרפואה הקונבנציונלית מתייחסת להתייחסות של מה זה סרטן. נכון. אני זוכרת שברגע שאמרה לי, לימור, תפרקי את הנשקים, די, את לא במלחמה, זה לא מלחמה, זה מסע של אהבה. איזה עצה. אני זוכרת שזה היה כזה, וואו, אפשר לנוח. נכון, להפוך את המלחמה לאהבה. ממש, זה בעצם זה מסע של אהבה, זה לא מסע של מלחמה. נכון. אני זוכרת שמשהו היה מאוד פתוח לקבל את זה. ושתינו ביחד בצבא, שתינו לוחמות מג"ב, מכירה את המיליטנטיות שלי, את הרוח הלחיבתית שבי, שבהרבה פעמים בחיים היא רוח טובה, היא לוקחת אותנו לעשות דברים, מצד ש... שתינו, די, כאילו, זה לא מסע של מלחמה. ממש. אני זוכרת שמשהו פתאום, כאילו, המשפט הזה רק גרם לי לנשום, ואז אמרת לי, אני רוצה שרק תקשיבי לי. אני רוצה שרק תקשיבי לי כמה דקות ותפתחי את הראש. ואז היא אומרת לי, את יודעת,
את יודעת, נתנה לי את המשל של הפיל והעכברים. למה פיל מוליד צאצא אחד ולמה עכברים מולידים הרבה מאוד צאצאים. ואז היא הסבירה לי מה זה סרטן. אז מה זה סרטן בעצם? בואו נבין מה זה סרטן, כי אני חושבת שרוב האנשים אין להם מושג מה זה באמת התופעה הזאת שנקראת סרטן. אז באמת לפי הרפואה והמדע, גם אותי לימדו במשך המון המון שנים, שסרטן זה בעצם חלוקה לא מבוקרת של תא אחד, שמשום מה הפסיק להישמע על הסביבה, והתחיל להתחלק בצורה בלתי מבוקרת שוב ושוב ושוב. ובעצם סרטן, לפי הרפואה הקונבנציונלית, זה מחלה גנטית, זה מחלה של גנים, זה גנים שעוברים מוטציות, עד שבסופו של דבר הם מפסיקים להישמע על הסביבה, ומתחילים להתחלק בצורה אינסופית בלתי מבוקרת. הסיפור הזה של מה זה סרטן כמו שהוא ברפואה הקונבנציונלית, זה דבר מאוד מאוד מפחיד לחשוב. ממש. שמשהו בתוך הגוף שלך, בלי שום סיבה שידועה מראש, פתאום מתחיל להיווצר גוש סרטני. וזה היה מאוד מאוד מפחיד, ובאמת פעם חשבתי שזה יכול לקרות לנו, לכל בן אדם, ככה ביום בהיר אחד, ואין לנו מושג מה עומד להפתיע אותנו. וכשפגשתי דוקטור נדר בוטו ב-2017 והתחלתי ללמוד אצלו, פתאום הבנתי שסרטן זה תופעה אחרת לגמרי. פתאום הבנתי שסרטן זה לא מחלה, אלא סרטן זה מופע של אובדן, זה סימפטום לאובדן קריטי של אנרגיה. זה אומר שהתאים מתחילים להתחלק בגלל שאין להם מספיק אנרגיה להתקיים. והדרך שלהם, היחידה שלהם לשרוד, זה פשוט להתחלק ולהתחלק ולהתחלק ולנדוד גם לאזורים מרוחקים. זאת אומרת, חלוקה בלתי מבוקרת ונדידה הם מנגנוני הישרדות שמופיעים לא רק בגוף שלנו, אלא מופיעים גם בטבע. וכאן זה מתחבר לסיפור של איטל סיפרה לך באותו זמן, שהיא נתנה לך את הסיפור של את ההשוואה בין עכברים לפיל. שמה זה בעצם אומר? איך זה מופיע גם בטבע? ככל שהחיה יותר חלשה, אנרגטית, והיא לא מסוגלת להגן על הצאצאים שלה, היא תעמיד מספר יותר גדול וגדול של צאצאים, כדי שמשהו אחד לפחות ישרוד וימשיך את הגזע. ככל שהחיה יותר חזקה אנרגטית, למשל פיל, היא לא צריכה להעמיד המון צאצאים, כי היא חזקה והיא יודעת להגן על הצאצא שלה. ולכן היא מעמידה צאצא אחד כל 3 שנים. וואו. והמופע הזה מופיע בעוד צורות בטבע. למשל, בואו ניקח את עולם הצמחים. אם ניקח 2 שתילים של צמח חפול, שהוא גדל מהר ומוציא פרחים במהירות, ונשתול אותם באותו זמן, ניתן להם את אותם תנאים, ובאיזשהו שלב נסגור לאחד מהם את המים. מה לדעת איך יקרה? לא יגדל. ימות, okay. נכון? באופן מפתיע, משהו יקרה, לפני שהוא ימות, הוא באמת ימות, אבל לפני שהוא ימות, מה הוא יעשה? דווקא השתיל הזה שסגרנו לו את המים, הוא יפרח הרבה יותר מהר, יוציא פרחים וזרעים, כדי שמשהו ימשיך, ואז הוא ימות. תורף. והדבר הזה מופיע גם בסרטנים, בחיות קטנות, בדגים. זה מופיע בעוד הרבה אזורים, מופעים אחרים בטבע, והרעיון הוא אותו רעיון. זה בעצם מנגנון של הישרדות. זאת אומרת, סרטן זה לא מחלה. סרטן זה לא מחלה. זה לא מחלה לגמרי. זה מנגנון הישרדות, מנגנון ביולוגי, תוכנית ביולוגית שהגוף מוציא לפועל כדי לשרוד, כדי להישאר בחיים. אז הסרטן הוא לא האויב. נכון? אנחנו לא צריכים להסתכל עליו ככה. אנחנו צריכים להסתכל עליו פשוט כעני, ככה דוקטור נדר מסביר את זה, כי חסרה לו אנרגיה, ולכן אנחנו לא נהרוג אותו, אנחנו ניתן לו פשוט אנרגיה. ניתן לו אנרגיה. נאהב אותו, נהפוך את המלחמה לאהבה, וניתן לו את מה שהוא צריך ולגוף שלנו, ונפתור בעצם את המשברים הרגשיים שהם אלה שגרמו למופע הסרטני מלכתחילה, כי לפי הרפואה האינטגרטיבית, כל מחלה, כולל סרטן, המקור שלה זה משבר רגשי, אחד לפחות שחווינו בחיים ולא הצלחנו לפתור אותו, והוא זה שבזבז לנו כל כך הרבה אנרגיית חיים, עד שעברנו סף מסוים, ובסופו של דבר הופיע המחלה או סרטן לצורך העניין. נכון. איזה מדהים זה? ממש. וכשאנחנו מבינים את הדבר הזה, אז אנחנו מאוד משחרר, קודם כל, יש לנו את הכוח לעשות עם זה עבודה. נכון. זה לא גזרה משמיים, זה לא גזר דין מוות. נכון. סרטן זה מנוף להתפתחות. לגמרי. וזה בדיוק. לקרות לו שעון מעורר. וואו. זה היה שעון המעורר שלי. מדהים. וזה מה שבאמת הסיפור שלך, כל הסיפור הזה, זה זה. סיפור של התעוררות וסיפור של התפתחות. ברוך מסע השם. מסע יפה של גדילה ושל התפתחות. ברוך השם. אוקיי, אז מה קורה הלאה? אני חושבת שבאותה נקודה של איטל הסבירה לי את כל מה שהסברת עכשיו, זה עשה לי נורא שכל. זה מצאתי את ההיגיון בדברים האלה, זה באמת לא נשמע לי, כאילו מה, הגוף יתקוף את עצמו, כאילו מה, הוא
והבנתי שהדבר הראשון שאני צריכה לעשות, כמובן שהיא לימדה אותי, זאת אומרת, תראי, היא הסבירה לי את כל הקשר בין מחלה למשבר רגשי בלתי פתור, ואיך זה קשור לחיוניות גבוהה או נמוכה. והבנתי שהדבר הראשון שאומר לי, תראי, הדבר הראשון שאת צריכה לעשות זה להרים את החיוניות. והיא שלחה לי באותו יום את ההנחיות, איך מעלים חיוניות בעצם, איך ממלאים את הסוללה, איך ממלאים את הבטריה מחדש. בדיוק. ואני בן אדם שיודע להתמיד, ואני בן אדם שמאוד יודע לקחת אחריות. אם אני לוקחת משהו, אני מחויבת אליו, עד הסוף. והתחלתי עם כל המיצי ירקות, והתחלתי עם המרק עצמות. ואז היא הסבירה לי, ואז אני זוכרת באותה שיחה, היא אמרה לי, תגידי, את שמעת על דוקטור נאדר בוטו? אני שמעתי לה, לא. לא שמעתי את השם שלו אף פעם, אמרתי, תראי, כל מה שאני מלמדת אותה, כמו שמסבירה לך עכשיו, זה אני לומדת אצל נאדר בוטו, הוא בכלל רופא קרדיולוג, הוא בא מעולם הרפואה הקונבנציונלית, והוא חוקר את כל הקשר הזה, ואני שולחת לך כמה סרטונים, ואני רוצה שתראי אותם, ושתסיימי לראות, תגידי לי ונדבר, תוך יומיים סיימתי כל הסרטונים. זה בטח שאבת את זה. וואו, התגשרתי לה. עכשיו את זה. זה מרתק. כי זה עושה שכל, וזה כל כך כל כך מרגיע, וזה כל כך, כאילו, באמת, זה... ידע זה כוח. יש לזה היגיון, יש היגיון. זה לא סתם איזושהי תיאוריה, זה תיאוריה מאוד באמת מדעית, היא מדויקת. ואני ככה אומרת לה, וואי, ליטל, זה מדהים, מה זה? היא ראתה שכאילו מאוד מתעד... אני כאילו מאוד זה הרשים אותי. טוב, אז עכשיו אני אשלח לך מאמרים, כי יודעת שאני מאוד הייתי קוראת הרבה מאוד מאמרים, בכלל מהחברת תרופות, כל הזמן הייתי צריכה לקרוא. טוב, אז בוא אני אשלח לך מאמרים שלו, ואז היא שלחה לי את המאמרים, אז זה נורא, נורא התחברתי. ואז היא סיפרה לי על מקום שנמצא בבת ים, מדיקל קר, שיש להם תוכנית שנקראת אינהיל, שזה בית החלמה למחלימים מסרטן, שזה סדנה שבאמת בנויה על המשנה שדוקטור נאדר פיתח. אני זוכרת שבאמת הגעתי לשם על השבוע החלמה, וזה היה שבוע... משנה חיים. ממש, ממש. כאילו הוא הפך את כל התמונה לצד השני. קודם כל, זו הפעם הראשונה שחוויתי שטיפה אנרגטית, אוקיי? שטיפה ראשונה, כמו נשיקה ראשונה, אתה לעולם לא תשכח. ממש לא. זה היה וואו, שטיפה אנרגטית. מה זה? עכשיו תראי, אני הלכתי לטיפולים בחיים שלי, אני ישבתי לקורסאות, אני הלכתי כל מיני טיפולים אלטרנטיביים, זה לא דומה לשום דבר. שטיפה אנרגטית לא דומה לשום דבר שקיים. אני באמת, באמת, אני חושבת שאין טיפול שאני לא ניסיתי בחיים שלי, כי אני בן אדם שאוהב, אוהב רפואה אלטרנטיבית, אבל זה לא רפואה אלטרנטיבית, וזה לא רק טיפול רגשי, וזה לא רק טיפול אנרגטי, זה הכל, בגלל זה אינטגרטיבית, זה גוף, נפש, רוח, שאתה בטיפול אחד יכול לעשות באמת שינוי כל כך משמעותי, נאדר תמיד אומר, זה עבודה במצב תודעה אחר, זה באמת ככה. היום שאני מביאה כלים מעולמות אחרים, אתה יכול להביא את זה לתוך השטיפה האנרגטית, וזה עובד, וזה עושה באמת... בעצם אינטגרציה, למה היא נקראת רפואה אינטגרטיבית מאחד? כי זה בעצם אינטגרציה של ארבעה ממדים בו זמנית. הממד הפיזי, שזה תזונה ותנועה, הממד הרגשי, הממד האנרגטי והממד הרוחני, כל אלה בו זמנית, איזה עוצמתי זה. וואו. זכינו. אני חושבת שהשטיפה הראשונה הייתה כזה וואו, כי באמת, פתאום צפו טראומות. על פניו אמרתי, אין לי עניין איתם, כאילו, קרו, לכולנו קוראים דברים באמצע הדרך. יש הטיפוס הזה שנופל אל הביצה ומתקרבן והכל. אני בדיוק את הטיפוס לצד השני, לא קרה כלום, שום דבר, הכל. לא הייתי יוצרת, לא הייתי... רגע, קרה כאן משהו, לא, תעצרי, תבדקי, כאילו, תהיי קצת בחמלה עם עצמך, תני מקום לכאוב. דפדפת קדימה. דפדפתי את החיים, כאילו, את כל הקשיים, כל המשברים. מחקתי את עצמי, באמת. כאילו, היום אני אומרת, ממש ביטלתי את עצמי. זה דפוס נורא והיום, לא פחות מדפוס קורבני. ופתאום יצאו הסיפורים כמו שהם, נקיים, אבל עם כל כך הרבה אהבה. כאילו, לא האמנתי אי פעם שאני אהיה מסוגלת לפגוש את הסיפורים האלה עם כל כך הרבה רוח וכל כך הרבה חמלה וכל כך הרבה אהבה. יצאתי משם, הרגשתי את האור של הנשמה כל כך גדול, שהדבר הראשון שעשיתי זה הלכתי לאכול. הרגשתי שאני חייבת להתגשם, להתקרקע, כי זה היה וואו, זה היה כל כך כל כך חזק. שאמרתי, אני חייבת לחקור את זה, אני חייבת לבוא עוד פעם, אולי זה באמת ההשפעה של הסדנה, בסדנה אתה עובר המון תהליכים. והמון תהליכים טובים, הסדנה בנויה מדהים. מאוד מומלץ. אולי, כן, מאוד מומלץ למי שפגש סרטן. יש שם, היום הם כבר פתחו לפיברומיאלגיה, והם יש להם כבר סדנה
לאפילו לאנשים בריאים, לא צריך לחכות למחלות בשביל לעשות את זה. לטפל בעצמנו, לטפל, לא צריך, תמיד אנחנו מדברות על זה, זה שרפואה, רפואה אינטגרטיבית מאחרת היא רפואה מונעת, לא לחכות למחלות. לא לחכות, אפשר לטפל ולפתור את הקונפליקטים האלה. אם אני הייתי עוברת את השטיפות, אצלי זה היה מדויק, בסדר, הגעתי לזה אחרי המחלה, אבל אני תמיד אומרת לאנשים, אל תחכו למחלות. השטיפה האנרגטית, היא תציף לכם את המשברים האלה בצורה כזאת שיהיה לכם כלים ומרחב ופתרונות להתמודד עם זה ולסיים עם זה ולשחרר את זה. והגוף שלכם לא יאבד את ה... לחזור לרווחה. לחזור לתחושות של רווחה. ממש. זה גם חשוב, כי בעצם רווחה זה בריאות. זאת ההגדרה. נכון. רווחה זה בריאות. זה מצחיק אותי, כי בעצם... כי את מזכירה לי את הפעם הראשונה שככה התוודעתי למונח הזה. זו ההגדרה. את הקשר בין בריאות לרווחה. וואו. אז בעצם בתהליך היא חיברה לך, או חיברת בין כל המשברים שחווית, ובין התופעות שחווית, ובוא נחבר ביניהם, זה מאוד מעניין. בעצם היה סרטן השחלות. כן. אז שחלות יושב על משברים שקשורים על פחד. פחד לאבד ילדים, פחד לא להיכנס להיריון, שלא יהיו ילדים. ואם אני סורקת את החיים שלי, אני יכולה לראות איך השיעור הזה ידהד לי לאורך כל החיים. ולא היה לי מספיק מודעות להבין שיש כאן משהו. אבל היום אנחנו יודעים שהחיים יחזירו אותנו לאותה נקודה, שנבין את הנקודה, והקדוש ברוך הוא רחמן, נדר אומר, האל נדיב, יחזיר אותנו, יחזיר אותנו פעם ופעם על אותו שיעור, עד שנבין את השיעור. יפה. אז מה היה השיעור? השיעור שלי. מאחורי המפגש עם סרטן בשחלות. כן. מה באנו ללמוד דרך חוויה של זה? החוויה של זה, זה באמת לעבוד על ההצמדויות, שהילדים שלנו הם רק מגדונות. הם נשמות שבאו לעשות פה מסע, והם יעשו דרך. ואנחנו פה בשביל ללוות אותם ולאהוב אותם. אבל מה שצריך לקרות יקרה. ולתת להם, לתת להם לחיות את החיים. ולהחזיק להם מרחב, מרחב, אבל יחד עם זאת, לתת להם את ברכתנו, את ברכת הדרך. מקסים. ולא לפחד, לא לפחד. מה שצריך לקרות יקרה, זה לא משנה מה אתה תעשה. אין לך... לבטל את האחריות יתר. את השליטה, אחריות יתר, זה שליטה. זה לא. אתה לא שולט בכל מה שקורה פה. אתה לא שולט על החיים שלנו. אתה יכול... אתה מחויב ומצווה לשמור עליהם ולהגן עליהם, אתה לא יכול לעשות הכל. אתה עושה את המיטב שיש לך בכלים ובאמצעים וביכולות שיש לך. ולדעת, לתת להם להתנסות. הם יחוו כמונו, הם יחוו והם יעברו בדרך, וזה חלק מהדרך. ודווקא מהמקומות האלה לומדים הכי הרבה. הכי הרבה. מהקשיים, מהניסיונות, מהסבל, יש שם את השיעורים הכי מדהימים. הכי. זה באמת זרז להתפתחות המקומות האלה. אז פשוט לאפשר להם. וגם לשנות את הפרשנות שלנו לגבי מוות. לא לפחד כל כך מלאבד בן אדם יקר. מוות זה לא הסוף. נכון. זה רק שער שאנחנו עוברים בבקור. והשיעור הזה של להשתחרר מהפחד לאבד בן אדם יקר, הוא פחד לאבד ילדים. זה שיעור של כולנו פה. כן. וזה וואו, זה מדהים. כן. ואני חושבת דרך השיטה הזאת, זאת אומרת, למדתי גם לעבוד על המקום הזה של הפחד מוות. גם שלי, גם שלי. על הילדים. פשוט להיות כשאתה בקבלה, שלא בהתנגדות, אתה לא מפחד. יש לך רווחה. חיים יותר זורמים, יותר כלילים. נכון. אתה לא מבזבז אנרגיה. אפשר לומר שבכל החיים תמיד יש לנו שתי אפשרויות. סך הכל. או לקבל, או להתנגד. נכון. זה מסכם את הכל. ובכל רגע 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 נתון, אנחנו צריכים להזכיר לעצמנו את הדבר הזה, שעדיף לנו תמיד להיות בקבלה. ולא בהתנגדות. ממש. וזה נכון לכל דבר. ממש. כי ההתנגדות הוביל אותנו לסבל. נכון. ואז אם אנחנו מסכימים לקבל את עצמנו ואת החיים, אנחנו יכולים להיות יותר באהבה ובהנאה ובחיים עצמם, כי החיים זה כאן ועכשיו. אמת. וברגע שאנחנו עסוקים בפחד, אנחנו כבר לא כאן. לא. אנחנו במקום אחר. לא, אנחנו לא כאן, אנחנו שם. לגמרי. ואין עתיד, ואין עבר, יש רק את הרגע הזה. כן. אתה לומד לחיות את הרגע הזה ופשוט לפתוח ידיים לכל מה שהוא מביא איתו. אז אמרנו סרטן בשחלות, כן. דיברנו על זה. מה השורש הרגשי לחור במעי שהיה לך? ביקורת וביקורתיות. יפה, אז בוא נגיד את זה בעצם. בטח, זה לא סתם. גם באמונה, אין מקרה, הכל מהשם, זה מדויק. ממש. זה, הגוף הוא מחר יש מדויק. מתח באיבר, והמתח הזה צריך להשתחרר. וזה יקרה, איכשהו כל גרמי שמיים יגרמו לזה שזה ינוקה והאנרגיה הזאת תצחה, היא תחפש את הדרך החוצה. זאת אומרת, זה לא היה טעות.
וזאת לא הייתה רשלנות באמת. זה היה שיעור רוחני שבא ללמד אותך להשתחרר מהפחד שלך מביקורת חיצונית ופנימית. נכון. כי המעי הגס נפגע כשיש לנו חוויה רגשית ממושכת של פחד מביקורת חיצונית וביקורת פנימית שלנו כלפי עצמנו. בדיוק. וזה מה שבאת ללמוד דרך הדבר הזה. כן, וזה כל כך משחרר, באמת. זה שוב פעם, כל שיעור שאתה עובר כזה, אתה כאילו יפצה לחיים עם הרבה יותר רווחה. ובוא נדבר על השיעור האחרון שלך, שזה היה הפגיעה בכליה ובשופחן. בשופחן, כן. אז האמת, גם, זה יכול להתחבר גם לפה וגם לפה, וברוך השם, אנחנו בדור משיח עוברים הרבה שיעורים מכל הזה. אני חושבת שגם הסיפור של משברים חומריים, גם שם היה לי שיפור... שזה הקליות. שזה הקליות, כן, שזה מתקשר למשברים חומריים, גם שם היה לי עבודה לעשות. לשחרר, שחומר זה שום דבר, כאילו בנו לפה בלי כלום, אנחנו נלך לפה בלי כלום, רק את מה שנתת באהבה, זאת אומרת, גם ביהדות אנחנו רואים רק תורה, מצוות, מעשים, אתה לא לוקח לפה שום דבר, כאילו שחרר. שום דבר לא שלנו באמת. שום דבר לא שלנו באמת. הכל בהשאלה, אז לדעת, לא אחיזה בחומר. הוא אפילו לא זה שיקנה לך את האושר. אפילו היום שאני במקום הרבה הרבה יותר טוב מאשר הייתי לפני שחליתי, זה בכלל לא נמדד בחומר, יש לי יותר חומר. כאילו, אין קשר בין חומר לאושר. ממש. שמתחיל לשבור את המשוואות האלה, שאם יהיה לי יותר כסף, אני יותר מאושר, או אם אני אגור, זה שטויות הכל. ממש. אתה לא נמצא האושר באמת? רק בנתינה. רק בלתנאי. נכון. כן. רק שם. איזה משנה חיים זה להבין את הדבר הזה. כן. שכל החיים אנחנו רודבים אחרי הכסף, או דברים חיצוניים. כן. ואז פתאום אנחנו מבינים שזה בכלל נמצא בנתינה, ומה שניתן, זה מה שיהפך אותנו להיות אנשים מאושרים. נכון. ולא שום דבר אחר. נכון. זה כל כך משחרר. מאוד. החיים הרבה יותר טובים ככה. ואז אני מחליטה בעצמי ללכת ללמוד את השיטה. וואו. אני חושבת שהקורונה, באמת, אם יאמר משהו לזכותה... אני תוזמן היטב. זאת אומרת, ככה עוד הייתי מתאוששת מכל הסאגה שעברתי, תוך כדי הייתי צריכה את הכימו ואת ה... התחלתי אחרי זה ביולוגי, ונדר פתח מחזור שהשלבים הראשונים היו בזום. וזה היה מצוין, כי הייתי ככה במיטה. זה נהדר. והייתי מקשיבה לו ב... במיטה עם נדר. וזה היה כזה מחכים. באמת נותן כוח לצאת מהמיטה. גם אנחנו היינו במיטה. וואו, אני זוכרת, ראיתי אתכם, היית בעלך למדתי איתה. זה היה נדע, נכון, גם אני עשיתי זה שוב, זה היה מקסים, וואו, זה היה מצוותי מאוד. וואו, אני זוכרת שזה היה כל כך כיף, אתה שומע דבר שאתה, כאילו נותן לך תקווה, נותן לך תקווה שהתקופה הזאת תיגמר, אתה תמלא את הגוף שלך מחדש, החיוניות שלך תעלה כמו מד, כמו מצבר שממלאים אותו. ממלאים. ואני עכשיו בדרך, אני עושה תהליך והוא התמלא, וידעתי שאני אפגוש את עצמי בגרסה אחרת, ידעתי שאני עכשיו בסדר, קשה לי, אין לי קור, יש לי כאבים, יש לי זה, זה ייגמר, זה יעבור. אני עכשיו, היה לי עוגן. מדהים. אני חושבת הלימודים האלה נתנו לי עוגן קדימה. חד משמעי, בטח, נותן לך את הכלים כדי לממש את הייעוד שלך. נכון. אני זוכרת את השיעור הראשון, איך נדר פותח. הוא קושר, הוא מספר מה ההגדרה של בריאות. ומאחד שבא בחברת תרופות, ובכלל יותר ככה מעולמות יותר שחלטניים, הוא בא... ואומר שבריאות זה מצב של רווחה, ולא רק היעדר מחלה. ורווחה זה מצב שהפרט באמת יודע מה החלומות שלו, ומה הייעוד שלו, ויש לו את המשאבים בשביל לעשות אותם, ואם לא, לברר מה תוקע אותו, ולהתחיל לחתור. בעצם רווחה זאת ידיעה פנימית שבן אדם יודע ומרגיש שאף בן אדם בעולם הזה לא מגביל אותו, והוא לא תלוי בשום דבר ובאף אחד, ולכן הוא מסוגל ליישם ולממש את כל החלומות, הרצונות והשאיפות שלו, ובו זמנית לחוות חוויה רגשית יומיומית של אהבה, אושר, חופש ושחרור. בכל תחומי החיים. בכל תחומי החיים. ויש לנו בסך הכל חמישה תחומים, לא כזה הרבה. כסף וחומר, זה הראשון. נכון. מין ומיניות, שבפנים יש גם הריון, פריון ולידה. אחר כך זה חברה. הרביעי זה משפחה, והחמישי זה עבודה, קריירה, לימודים וייעוד. ואנחנו רוצים להחזיק את הרווחה הזאת בכל חמשת תחומי החיים. איזה יפה זה. מדהים. וזה אפשרי. אפשרי. אז סיימת את הלימודים. אז זהו, אז באמת שבדרך כבר, לא יודעת, באמצע הדרך כבר הבנתי. פשוט מגיע הרגע שאמרתי, אני לא...
אני לא חוזרת להייטק, אני, זה לא המקום שלי, זה לא התפקיד שלי, זה לא הייעוד שלי, זה לא השליחות שלי. אני צריכה לטפל, אני צריכה לבוא ולעזור לאחרים כמו שלי עזרו. היו לי המון שליחים במכללה. כל המורים, זה לא המורים, זה חברים, זה אחים, זה משפחה לגמרי המקום הזה. ואני עשיתי דרך, והיום התפקיד שלי זה להראות לאחרים שנמצאים, ולא רק בבור הזה של סרטן, בכלל, כולנו עוברים אתגרים בחיים, שכל אתגר בעצם מקפצה. מקפצה. מנוף, כן. מנוף להתפתחות. ואפשר לצאת משם, אם רק בוחרים, אם רק רוצים, אם רק משנים, אם רק מבטרים פה, על אמונות שלא משרתות אותנו, על לפתור את כל המשברים הרגשיים שלנו. אולי גם להחליף את השאלה בלמה זה קרה לי, בלמה זה מגיע לי, במה באתי ללמוד מזה. נכון. לשנות את השאלה. כן. בעצם השאלה למה? מובילה אותנו למקום הנכון. נכון. איזה יופי. כן. אז היום את מחוברת לשליחות שלך. היום אני מחוברת לשליחות שלך. והיום את עומדת בשביל אחרים, במלווה אחרים, בדרך הלא פשוטה הזאת. לא רק עם חולים אונקולוגיים, נכון? נכון. גם עם אנשים שהם אולי לא סובלים בכלל ממחלות, אבל סובלים בחיים שלהם. כן. זה אומר זה סבר, זה אומר שיש להם חיוניות גבוהה. נכון, כן. אלה של סרטן זה. עדיין. נכון. כן. אבל יש סטרס ויש משברים וזה בסדר. לגמרי. באנו לפה ללמוד. זה חלק מההתפתחות שלנו, זה או דרך אהבה או דרך הסבל. נכון. אז פעם ככה, פעם ככה. נכון. איזה טיפ? היית נותנת למישהו שעכשיו פגש את הסרטן, או איזה מסר, או איזה משהו כזה שאת יכולה לתת לו, שהוא ייקח את זה, שיעזור לו בדרך שלו, שיעיר את הדרך שלו, שייתן לו כוח. מה היית ממליצה, נותנת? אני חושבת שאצל רוב האנשים, החיווט הזה בין סרטן למוות הוא קיים. אנשים שהם שומעים סרטן הם ישר מוות. עם כל זה שהמדע מתקיים, או זה מתפתח ויש תרופות וזה, הם ישר קופצים למוות. כן. אני רוצה להגיד שסרטן זה לא מחלה. ואפשר לצאת, אפשר לצאת ואפשר להירפא. ואנחנו רואים המון המון הצלחות עם המון מחלות וגם עם סרטן, ברוך השם, בגישה הזאת. אני בעצמי זוכה לחוות, אני קורא לזה ניסים, בסוף אנחנו שליחים, כן? אבל אנשים שמוכנים לעשות עבודה, נרפאים, ואנחנו רואים כל כך הרבה תהליכי ריפוי משמעותיים ויפים. לא לפחד, לקחת את זה כהזדמנות. לקחת את ההזדמנות הזאת בשתי ידיים. זה שיעור עצום, אבל גם התובנות שדולים משם הם עצומים. אני חושבת שאותי הורידו ממש למעמקים. ממש לתחתית של התחתית. לשאול תחתיות ותחתיו. אבל אני אומרת לך, יש שם יהלומים, יש שם ניצוצות. ממש. אז שיורדים למטה, לא לאבד את העשתונות. וכשעולים למעלה, לא לאבד את הראש. לגמרי. שיהיו בצניעות ובענווה עם החיים. באיזון. באיזון. זה האמצע, דרך האמצע, זה הדרך הנכונה. מסכימה איתך. ולהקדים את הנפש לגוף. לא סתם אומרים נפש בריאה בגוף בריא. נכון. זה עוד מימי הביניים, זה לא המצאה של ה-New Age ודור החדש. גוף ונפש. ממש. נפש בריאה בגוף בריא. וגם הסרטן, אותו דבר. ממש, נכון. לימור, את כתבת גם ספר על המסע שלך. כן, הוצאתי ספר לאחרונה. זה הספר שלי. הוא נקרא ממעמקים. קראתי לו מעמקים כי באמת מתבסס על פסוק קופלמת בתהילים, ממעמקים קראתיך השם. אני חושבת שהמסע הזה באמת הביא אותי ממש להגיע למעמקי הים. ממש. אבל אני דליתי שם אוצרות ויהלומים יקרים מפז. שלא הייתי מוצאת אותם עם מלא הסרטן. וואו. אז כמו שאמרנו קודם, הוא לא מחלה, אבל הוא באמת מביא אותנו למסע של אהבה מאוד מרתק. הספר הוא ספר על אהבה. זה בעצם ספר של אהבה, אני אומרת, כי הוא משתף את המסע שלי בשלוש שנים האחרונות. בעצם מהגילוי בצורה מאוד מאוד חושפנית. אני חושבת שאני שמה פה את כל הלב שלי בצורה מאוד פתוחה, ואת הפחדים שלי, ואיך התגברתי על הכל. וזה ספר לא רק למחלימים מסרטן. זה, רציתי לשאול אותך. למי את ממליצה לקרוא את הספר הזה? למי הוא מתאים? אני חושבת שהוא מתאים לכל אדם באשר הוא.
לא רק אני חושבת, גם אנשים שקראו זה מה שהם אומרים, כי בעצם כולנו, הגרפיקה בסיפורים שלנו היא שונה. אחד חווה סרטן, אחד חווה אובדן, אחד חווה גרושים, אחד זאת אומרת, כולנו עוברים משברים בחיים. נגמר, החיים הם אוסף של משברים. כן, נכון. אבל לומדים, לומדים איך לזקק את הניצוצות במקומות הנמוכים. יש ניצוצות שם שמחכים שנאסוף אותם. ואם נסכים להיות בקבלה עם מה שהחיים מביאים, אז אנחנו... אני משתפת כל פרק, זה מה לקטתי, איזה תובנה הייתה לי, מה הבאתי משם. אז באמת זה ספר עם הרבה יעלומים. וואו, מרגש. שאני ממליצה, באמת ממליצה לכל אדם. מדהים, זה שווה לרדת למעמקים, את אומרת, לא לפחד. לא לפחד, כאילו אם היית אומרת לי לפני המחלה, אני אומרת, הוציא ספר, מה הסיכוי? אני הוציא ספר, אבל אחרי המחלה הבנתי שיש לי כישרון ביד, שאני כותבת, והכתיבה שלי נוגעת. לגמרי. וכל כך הרבה אנשים דחפו אותי למהלך הזה. אתה בסוף חי בלי פחד, אז אתה מגשים חלומות. לגמרי, איזה מרגש. אתה הוציא ספר, זה חלק מהצורה החדשה שאני, של החיים החדשים שהזדמנו לי. פשוט מרגש. שזכיתי בהם. מהמם. כן. מרגש מאוד. תודה. מה שלום אבא שלך ואחותך, כדרך אגב? ספרי לנו. כן, טוב. אז ברוך השם. שתיהם החלימו. וואו, תודה להם. ממש, אבא שלי ככה, כמה שאמרו לו, סטייג' 4 וכרוני, ברוך השם, הוא סיים את כל הטיפולים, הוא כרגע מטייל בצפון אמריקה עם האחים שלו. ברוך השם, יופי. כולם עשו דרך, כולם עשו שטיפות, כולם יצאו לחקירה, כולם יצאו למסע. מדהים, כולם התפתחו. כולם התפתחו. הסכימו לצאת לדרך. הסכימו לוותר על... על פחדים ועל כל מיני דברים שלא משרתים אותם, ו... וואו. מפתח לדרך חדשה. מהמם לימור. ברוך השם. תודה רבה לך, אהובה, שבאת היום וששיתפת אותנו. אותי. בסיפור המדהים שלך, שהוא כולו אור והשראה. תודה רבה. ואם גם אתם פגשתם את הסרטן, אתם או מישהו במשפחה שלכם, אל תישארו עם זה לבד. אתם מוזמנים למכללה, למרכז, אתם מוזמנים לאתר האינטרנט של דוקטור נדה רבוטו, לפייסבוק, לספרים, יש המון המון ידע. אל תישארו עם זה לבד. תבואו, תלמדו, תחקרו, תעיזו, ותסכימו לגדול ולהתפתח ולפתוח את הלב. אז תודה רבה לימור, תודה שהגעת היום. זה היה ממש מרגש ומרתק לשמוע את הסיפור שלך. אני ממש אוהבת אותך. ממש, מעומק ליבי. תודה, אני לגמרי. אם גם אתם רוצים לקרוא את הספר או לרכוש אותו, אתם יכולים להסתכל על המידע שנמצא כאן, לפנות ללימור באמצעים שנמצאים כאן ומפורסמים כאן. וזהו, תודה רבה לכם. כל טוב והמון המון בריאות ורווחה.